תתקשר, אני מזכירה לך להאכיל את החתול. מה קורה אח שלי, הכל טוב? לא יודע, כל הזמן ביפ ביפ ביפ, לא נותנים לישון. פטשת מואב, ישו לא רחב, באזור סוג צרובים וכשרב, אותו שקוף שם, עקלו על מגע, והאטרקציה היחידה היא שריון של זהב. המצב ניסה במחז יתיבוש, נתן גואלים, נהג של פרוש, מכר את ביתו לשני אנשים שאת התחת שלו רוצים לשים על גחלים. איך הוא חופש נפש שנים גדל שפחים עליהם ומתעזבט זה לצאת בחיים. או שם, מנהל המלון. איפה אתה סופגני הצ'וקו? תראה כבר את הפרצוף הדביק שלך! מה אתה רוצה? ידיי היו תפוסות לגמרי עם המטבח עם הטבחית. בחור, אני כאן! בחור, במה אתה חפש? מה אתה כזה אבוקדו הצפוני על הבוקר? שקט, סבלנות, תכף תבין לאן הדברים חותרים. לאן מנשנשות הרוחות. שוב, שוב כותבים עליי, תראה מה זה! פיפוש בוחש ביזמות נפט ושטח האדמה של שיק. לכל הסרחונות, נו! לכל הסרחונות שעושים לי מבית השכים, הכתב הנודניק הזה, זביאל הקרניק. הוא לא יורד ממני. הוא עוד יסבך אותי עם המרשיק הזה והשיך מסוד ביחד. דווקא עליי הוא כתב דברים חיוביים מאוד. בנופי מואב, בעל מלון חביב המשמש שעשוע גם לאורחים. או הנה זה, מבנה גוף חטוב ומראה רטוב. סליחה, איזה גזרתי מהרחון אחר. יוהו, תתעורר, מחכים, תקשיבי בעיתונות! מה עוד אני צריך לעשות בשביל להעיר אותך? אתה מעופף לי לפעמים. מה זה משנה מה כתבו עליך? כמו שבן דוד שלי שינטו היה אומר לי תמיד, כל מה שאתה צריך בחיים זה תסרוק את כחולה ודרך טובה להלימת, זה הכל! מה אתה מעלימת? מה אתה מבלבל לי את השכל? הנה, קח ככה על חשבון הבית, שיהיה לך מה לעשות, תסרוק את כחולה שכמוך! חלק מאיתנו צריכים למצוא דרך להציל את השם שלהם. פטשת. שלום, עם מי אני מדבר כאן כדי לדבר כאן עם מישהו שיודע על מה הוא מדבר כאן? במה אני יכול לעזור לכבודו? תכניס את זה טוב טוב לאוזניים. אי אפשר, הפרסום, סליחה, אי אפשר ככה לפתוח כל עיתון וכתבה שער דואגת עליי. אז מה אם אני מאוד מפורסם? אני מבין שיש בי התעניינות של הציבור. אני רגיל גם כשעוצרים אותי ברחוב. הנה, רק לפני יומיים עצרו אותי. אבל יש גבול. אתם הכתבים צריכים להבין שהחיים שלי זה לא משחק ילדים. טוב, למעשה זה שלושה, רביעי אוטוטו. אבל בסופו של דבר, אתם צריכים להבין שאם לא תעזוב אותי בשקט, אני עולה עליך עם הפתרון של בן אחותי של שיניציק. נכנס פיפוש למשרדי המערכת תוך זעקות והצפות התחת איומים. רגע, לא הבנת, לא הייתי מוכן. אז נפל לי הענק. 832, ניסיון מגושם למתן שוחד והפרעת עובד עיתונות בביצוע עבודתו. יבבה. לכתבינו נודע שבנוסף הוא מחזיק רישיון פנסיונר שלו כחוק. מה יש לך, זה מסטיקים! לבסוף קיבל מערכת הרגליים קרות וברח אל הרחוב בזעקות אימה. איך מעיתים? פטשת מואב. בחורתי, לחוק הזרם? פטשת מואב. בואו נשחק משחק. מי שיצביע לי על החדר של זבי על הקרניק ומקבל קרמבו! אני לא שורק בידיים שלי כל כך. כאן? שם? כן, פה אני עובר שם? בצל זה? תחת הקורקייה. לא. שלום ארציף אחטר, לא, לא באתי לקנות את בשר הפיגולים שלך, תשמע. חבר'ה, שנייה ריקוד, זה גם נוגע אליכם. באמת, קצת אכפתיות. מחר תתפרסם עליי כתבה במקומון הזה חטופת גירה, רק רציתי להגיד שהכל שם זה שקר. הוצאה דובר עשו עליי. ואני מבקש מיד לקרוא את העיתון, מיד. כן, ולהתעלם, פשוט להתעלם מכל הפרשה, ומזה שנכנסתי לכאן. ואל תקנו בשר ורצח. סליחה כולם, תנו רגע אחד! חברים, תשמעו, מחר יוצא בעיתון כתבה. זהו, אני גמור! מחר הכתב הזה יאכל אותי חי! בדור, תבוא כל יום. שתוק, רוצח.
אני לא רוצה, רק מה? יעני מעלים מס. כולם מעלים מס? מאיפה יש לכולם מה להעלים? זה אני שואל. זה מה שאני לא תופס. אני חושב שזה איזה ספורט לא... רגע, אני בעיצומה של אישן. כן, מה בשבילך הבחור? תגיד, פיצה מקפיצה שכמוך, את העיתון המקומי כבר קראת היום? לא, בחור, חלקנו לא מעוניינים לקרוא עליך. אוי, טיפשון, הפעם לא כתוב עליי כלום. כלום, לא היה מקום. סקופ של הרגע האחרון מילא את העיתון. שחיתות במלון נופי מואב, מקור בכיר דיווח על העלמת מס בהיקף מיליון דולר. רודי! תמיד הסתכלו עליי אחרת. ההורים שלי חשבו שזה יעבור. אבל בתיכון, זה רק החמיר. בצבא המפקדים תמיד נטפלו אליי בגלל זה. אבל היום, אני יודע שיש עוד הרבה כמוני, אז זה כבר לא כל כך בולט. למרות שלפעמים עדיין מתחשק לי לצעוק לעולם. אז מה אם יש לי של סוס?